אנחנו חושבים באירופאי, יש מי שאומר ביידיש, ואנחנו מקפידים מאוד מאוד להיות נטע זר. יהודים צריכים ללכת עם טלאי צהוב, זה מהאסלאם, זה לא אירופה. לא מבינים את הראש הערבי. מה מצחיק אותם ומה מעציב אותם? לא מבינים. ולכן אנחנו עושים טעויות. והטעות של 7 באוקטובר 2023 לא הייתה ראשונה. הרוב הגדול התנפחו לו בלוטות הג'יהאד. הביטויים נגד ישראל חמורים יותר, קשים יותר. 7 באוקטובר נתן להם תקווה שישראל הולכת להימחק. ברשת X, כשמישהו ככה מנסה, אני אומר לו, שמע, תיזהר, נשלח לך ביפר. שלום לכולם, יושב איתי היום פרופסור מרדכי קידר, דוקטור מרדכי קידר. דוקטור מרדכי קידר הוא מזרחן מוכר, מרבה להתראיין בערוצי התקשורת הישראלים והערביים, וכל צופינו הערבים. הוא לא פרופסור באוניברסיטת בר אילן? דוקטור. אני הייתי 10 שנים אחרונות בחצי משרה. ולא מקדמים לדרגות מי שאין לו במשרה מלאה. בוודאי. החלוקה בין דוקטור לפרופסור היא לא זה שמלמד וזה שאינו מלמד? בחוץ לארץ, בארצות הברית, כל מי שעומד מול כיתה באוניברסיטה הוא פרופסור, גם אם יש לו תואר שני. כי פרופסור זה תפקיד, זה לא דרגה. בגרמניה, גם בבית ספר תיכון, מי שמלמד נקרא פרופסור, אפילו שהוא לא ראה אוניברסיטה מבפנים כל ימיו. כי פרופסור משמעותו ממדה פרופשן, מקצוע, בעל מקצוע. כך שבחוץ לארץ, בארצות הברית, גרמניה, פרופסור זה תפקיד. בארץ זה דרגה. אז הבנתי. שלא הגעתי אליה, מכיוון שלא הייתי במשרה מלאה. אתה מעדיף מרדכי או מוטי? מרדכי. בסדר גמור. אז מרדכי, אתה שנים קורא לגישה יותר תקיפה כלפי חמאס, יחסית מזהיר הרבה יותר מפני האיראנים, מתקפה עתידית שיכולה להיות, כל הדברים האלה, ובמשך שנים לא הקשיבו. הקונספציה הישראלית הייתה אחרת. אתה מרגיש שלא מקשיבים לך? יש שמקשיבים, לומדים ומפנימים את המסרים, ויש כאלה שלא. זאת אומרת שאצלם יש אג'נדה אחרת, או יועצים אחרים, או כותבים אחרים, או אנשים אחרים, ואני לא טוען שיש לי מונופול על השכל. אבל פה, אתה יודע, צריך, בשביל להביא את המזרח התיכון, אתה לא יכול לסיים מזרח תיכון ב3 שנים, ולהיות מומחה, אין דבר כזה. וזה פה מדובר בהרבה שנים של ניסיון. בערבית אומרים, אסאל אל-מג'רב ולה תסאל אל-חביר. שאל את בעל ניסיון, ואל תשאל את המומחה. זאת אומרת, מומחה, אחד שמציג גם כמומחה זה בסדר, אבל בעל ניסיון עדיף. או אצלנו אומרים, אין חכם כבעל ניסיון. מה לעשות, אני צברתי 25 שנה של לנסות להבין את הצד השני, בכל מיני רבדים, בחיל המודיעין, כשהייתי ב8200, לאחר מכן באקדמיה, 28 שנה, של ניסיונות להבין מה קורה שם, כך שבסך הכל כשאתה, כל חייך הבוגרי, הם מסתובבים סביב הניסיון להביא את הצד השני, אז אתה מגיע מתישהו ליכולת, כי אתה מפתח את היכולת הזאת לאחר השני. אבל הציבוריות הישראלית, כביכול היא לא מצליחה להשתכנע מהדברים האלה. תתחיל מהעובדה שהציבוריות הישראלית לא לומדת הערבית. מעדיפים אנגלית, צרפתית, איטלקית, ספרדית, או רכיבה על סוסים. גם זה יש בתיכון. חמור מאוד. לדעתי ערבית היא השפה הראשונה, צריכה להיות, או לפני האנגלית. אנחנו חיים במזרח התיכון. איך תדבר עם השכנים שלנו? לטוב ולרע. יש מי שטוען שכל ההוראה בארץ זה מוכוונת למודיעין. ניחא. מצידי שזה בסדר. אבל גם מצד שני, אתה רוצה לדבר איתם, אתה רוצה לעשות איתם איזשהו הסדרים. ואתה לא רוצה כל לכם להילחם. אתה רוצה שמתישהו ישבו איתך ויעשו איתך הסדרים. נכון שהסדרים צריכים להיות כאלו שאי אפשר להפר אותם. אי אפשר להפר אותם. אז בשביל זה אתה צריך לדבר איתם. אם אני מבין אותך ממה שאתה אומר, אם היינו יודעים ערבית, אז גם היינו מבינים את העמדה שלהם כלפינו הרבה יותר. בגלל שאנחנו מדברים עברית ולא ערבית, אז אנחנו חושבים שהם רוצים שלום, כמו שאנחנו דוברי עברית רוצים שלום. אנחנו חושבים באירופאית. יש מי שאומר ביידיש. אז אולי יידיש לא, אבל אנחנו לא ספק מדינה בסטנדרט אירופאי, דמוקרטיה, ליברלית, מודרניסטית, אינדיבידואליסטית.
זאת אומרת, כל אחד אדון לעצמו. הייתי אומר אפילו במידה רבה, או במידה מסוימת חילונית, או מסורתי. זאת אומרת, אנחנו רואים הרבה מאוד מאפיינים של מערב אירופה, מאשר המזרח התיכון. בעוד שאנחנו פה מנסים להתחבר אל המזרח התיכון, שיקבלו אותנו במזרח התיכון, ואנחנו מקפידים ומשתדלים מאוד מאוד להיות נטע זרה. בזה שאנחנו לא מדברים את השפה. בזה שאנחנו לא מדברים את הערבי, לא מבינים את הראש הערבי, לא מבינים את המנטליות, לא מבינים מה מצחיק אותם ומה מעציב אותם, מה משמח אותם ומה נותן להם מוטיבציה. לא מבינים. ולכן אנחנו עושים טעויות. והטעות שלי של 7 באוקטובר 2023 לא הייתה ראשונה. היו פשוט קודם, 50 שנה קודם, עם מלחמת יום כיפור. גם היא הייתה הפתעה, נורא ואיומה. היא הייתה גם הפתעה של קונספציה, טוב, אני לא הייתי חי אז. היא הייתה הפתעה גם צבאית, גם אזרחית, גם קונספטואל, הכל. הייתה קונספציה שמצבנו הביטחוני לא יכול להיות טוב יותר, כי אנחנו ננטע עליו, יש תעלת מים בינינו לבין מצרים, הם לא יכולים לעבור אותה לפי שאנחנו יודעים. בגולה אנחנו יושבים על קו הטילים, לא יודע, תל ועוד תל ועוד תל, שיוצאים לנו איזשהו רצף של תוואי קרקע, שאתה יכול מהם לראות ולירות לתוך השטח הסורי. וחרמון, אז היינו בתחושה שכן, כמו שבזמנו דבר דיין, מצבנו הביטחוני לא יכול להיות טוב יותר. והאויב מכין לך משהו ואתה לא מאמין, אז הוא מפתיע אותך. אז אחרי 7 באוקטובר שהוא הפתיע אותך, ישראלים שינו גישה? לדעתי הרבה מאוד ישראלים שינו גישה, ראו מה זה חמאס, נתנו להם את האפשרות להקים סינגפור בעזה, הם לא לקחו את זה, הם במקום זה פתחו להם בתקופה נורא ואיומה של רצח ואונס וכל הדברים הללו, ולהרבה ישראלים נפל האסימון. זה שאנחנו המזרחנים, או חלק מהמזרחנים, זועקים עליו כבר שנים רבות. אז השאלה שלי יותר, כשהיה לנו את מלחמת יום כיפור, גם אז כאילו מלא התפקחו, ואז דברים חזרו לסורם באיזשהו מובן. תראה, יש מלחמות שמיד אחריהם מתחיל השיח התבוסתני, יש מלחמות שלוקח לו קצת זמן. 6 הימים. השיח התבוסתני זה השיח שקורא לשלום? השיח התבוסתני הוא שיח שקורא לשלום בלי לעשות אותו בצורה נכונה. מתוך ראיית עולם מערבית שכולם רוצים שלום, וכולם רוצים פיתוח, ובריאות טובה, וכלכלה טובה, ודיור טוב, והשכלה, וכל הדברים הללו, שמביאים חיים טובים, עם מכונית 4x4 לפני הבית, לבריכה מאחורי הבית, זה האידיאל המערבי. מי שחושב שהמזרח התיכון זה מה שרוצים, אז הוא חי בטעות, והסיכוי שהוא יום אחד יפתיעו אותו בצורה נורא ואיומה, הוא בערך 100%. אז יש מלחמות שאחריהם זה לוקח זמן, ומלחמות שאחריהם מיד? אחרי 6 הימים. מלחמה שהייתה מוצלחת, נכון, היו בה יותר מ-600 עבודות, והתחילה עם מבצע מוקד, מבצע ששיתק, לא, חיסל, את חילות האוויר של סוריה, של מצרים, של ירדן, ופגע גם בזה של עיראק. ללא ספק המשימה על הקרקע הייתה הרבה יותר קלה ומהירה, ולכן בתוך 6 ימים חיסלת 3 צבאות, גם של מצרים, גם של ירדן, גם של סוריה. ומצבנו, הרושם היה שמצבנו ביטחוני באמת לא יכול להיות טוב יותר. כי עכשיו נוסף לכל התבוסות שהכלנו להם, הם, גם אנחנו יושבים על הירדן פה, על התעלה שם, ועל קו הטילים בצפון, בפגון. ולכן הייתה שאננות. אז זה השיח תבוסתני, האמירה שאנחנו... אחרי 6 הימים, התחיל מה שנקרא השיח לא חי. יש ספר בשם הזה. מה שנקרא סליחה שניצחנו, אוי ואבוי בגלל שניצחנו, זה נורא לא יפה מה שעשינו להם שניצחנו אותם. זה, ועד היום זה, יש הספר על המטפים, שיח לוחמי. יש עוד ספר שיצא אז על ידי שבתאי טבת, אם אני זוכר נכון, קללת הברכה. קללת הברכה, זאת אומרת, הכללה שהיא בברכה, שכן, שחררנו את חבלי ארץ, כן, ליהודה ושומרון, כבשנו את סיני, את הגולן, אז זה כמובן ברכה, אז זה שבתאי טבת, אם אני זוכר נכון שזה הוא היה,
כותב ספר תחת הכותרת, קללת הברכה, הוא אומר, זה לא ברכה, אלא זה קללה. אוקיי, אז לזה אני קורא תבוסתנות. והצד השני קורא את הדבר הזה, מביא את הדבר הזה, ואומר, אוקיי, הבנתי, אלה חלשלושי נפש, עייפי נפש. הצד השני באמת כזה מתעניין, כזה עוקר עלינו? מאוד. אין לך מושג, מה שקורה בעיתונים ערביים. הרבה מאוד עיתונים ערביים מקדישים כל יום עמוד או חצי עמוד או שליש עמוד למה שקורה זה מאמרים של ישראלים שמודפסים או שהם פרסמים במדיה בישראל. אני מצאתי מאמרים שלי בכל מיני עיתונים. עיתונים כאילו רציניים שאנשים קוראים? בקוראי פעם היה במצרים, כן. עיתונים של... אז למה זה מגיע? למה הם כל כך עוקבים אחרי מה שקורה בארץ? בעולם הערבי יש איזושהי תחושה שמדינת ישראל זה חידה לא פתורה. הם לא מבינים איך פה יש מדינה לגיטימית. בניגוד למדינות שלהם, רוב המדינות הן לא לגיטימיות, לא סוריה ולא עיראק ולא לגיטימיות. זה עניין האוכלוסייה. דיקטטורה. לכן המדינות היחידות הלגיטימיות זה מדינות המפרץ. אבל המדינות האחרות הן לא לגיטימיות בעיני העם. והנה מדינת ישראל מדינה לגיטימית. ויש בה בחירות, מחליפים ראש הממשלה, ובניגוד למה שקורה בעולם הערבי, שם מנהיגי מדינות באים עד נשימתם האחרונה, בהחלט גם אחרי כן. ישראל יש בה תקשורת פתוחה, מותר לדבר הכל, מותר לדוח ביקורת, גם על הממשלה וגם על ראש הממשלה ועל הנשיא, מותר לקלל אותם. אתה תעשה את זה במצרים, ואתה הולך לקלבוש, לכלא. שזה משהו שהם מעריכים? מאוד. כן? מאוד מקנאים. אז יש קנאה גדולה בעולם הערבי, בעיקר בקרב אינטלקטואלים, שהם מבינים לעומק מה שקורה פה בישראל, והם מבינים איפה ישראל נמצאת ואיפה הסביבה שלהם. האינטלקטואלים הערבים הם מערבים? מבחינת השכלתם כן, הם לומדים באוניברסיטאות. מבחינת גישתם לישראל היא לא מחויבת. זאת אומרת, תראה, גדולי שונאי ישראל, למשל במצרים, והעם המצרי יש בו לא מעט שנאה כנגד ישראל, גדולי השונאים הם אינטלקטואלים, הם אנשים עם רמת השכלה גבוהה מאוד. למה? הם הקנאים ביותר. למה? כי הם רואים את המצב בישראל, הם מבינים מה המצב בישראל, הם רואים את זה, הם פוגשים ישראלים בחו"ל, הם רואים איך המדינה מתפקדת. מצד אחד, מצד שני, הם מקנאים. הקנאה אוכלת אותם. אז במקום להפנות את המאמצים לשנות אצלם את המצב לטובה, המטרה היא לפגוע עלינו. בערך כן. ולכן דווקא במצרים, מדינה שיש בה סקטור מתקדם או סקטור חילוני, לא קטן. דווקא שם יש שנאה. שם יש לי חבר מצרי, טארק חגי, אינטלקטואל בחסד עליון. הוא מבין את הבעיות שלהם, ולכן הוא חבר טוב של ישראל ושל הישראלים. להגיד לך שכל האינטלקטואלים מבינים מהעומק? ממש לא. אז שכח שחלקם מאזינים, אולי בלית ברירה, לתקשורת הערבית, שהיא מלאה פרופגנדה. לא בקטע דתי, אלא בקטע אינטלקטואלי. אלה שחושבים מתוך נקודת מבט דתי, שונאים את ישראל בגלל שישראל היא בעצם תחייתה של היהדות. כי בראייתם היהדות מתה. היהדות לא קיימת, היהדות היא דין באטה, כמו שנקרא בערבית, דת בטלה. גם נצרות אגב. הארץ היא ארץ איסלאמית, שזה מה שהם לומדים בשריעה האסלאמית, שיש לכל ארץ רק כרטיס כניסה לאסלאם, אין כרטיס יציאה, לכן הם מדברים על ספרד שצריכה לחזור לאסלאם, האי סיציליה וכו'. על פי התפיסה האסלאמית, העם היהודי הוא לא עם, אלא קהילות ששייכות לכל אומה ולשון, ואם אין עם, אז בשביל צריך מדינה יהודית. וממילא היהודים צריכים לחיות תחת שלטון האסלאם, כאל זימה, כבני חסות, לשלם ג'יזיה, מס גולגולת, אין להם זכות לרכוב על סוס, רק על חמור, יהודים צריכים ללכת עם טלאי צהוב, זה מהאסלאם, זה המציא, לא אירופה. ונוצרים צריכים גם ללכת עם טלאי ורוד או סגול, הם טמאים, והם צריכים ללכת בתעלת הביוב שכל השפכים זורמים בה, על פי תנאי הזימה, תנאי החסות. זה ככה יהודים צריכים לחיות.
אין להם זכות למדינה, אין להם זכות לצבא, אין להם זכות לריבונות, אין להם זכות למשטרה, אין להם זכות לדגל והמנון והכל, כי אין להם זכות למדינה. ולכן בעצם כל המדינת ישראל, וודאי שהיא נוסדה בחסדי הנוצרים, בלפור היה אבנגליסט אמריקני. נו, נראה לך. נוצרי מאמין שמקדם את הסיפור היהודי, זה ברור שזה קונספירציה, זה מזימה נוצרית יהודית. שלא לדבר על טראמפ שמכיר בירושלים כבירת מדינת ישראל. של אמא שלו, של אבא שלו. מה הדבר, איך הוא יכול להכיר בה? מה, היא שלו? היא לא שלו. איך הוא מכיר במדינת ישראל ובשגרו בירושלים? זאת אומרת שמבחינתם כל התהליך שהביא את מדינת ישראל לחיים ושחרור ירושלים ותפילת יהודים זה הדבר הכי גרוע. זה נראה להם כשיבה של היהדות לחיים אחרי שהיא בוטלה על ידי האסלאם. ומבחינתה זה לא קורה, זאת אומרת זה לא יכול לקרות. אין דבר כזה שהיהדות תחזור לחיים, כי מה יקרה עם האסלאם שהגיע במקור להחליף את היהדות, לבטל אותה. הוא הגיע להחליף את היהדות? כן. להחליף את היהדות זה את הנצרות. זה הערבים הדתיים, ואז יש את הערבים החילונים, שהשנאה שלהם לישראל ממניעים קנאיים כאילו. תראה, מצרים מדינה כושלת, זכויות אדם אין שם, חירות פוליטית אין שם, זכויות נשים גרוע מאוד מה שקורה שם לנשים, דווקא במצרים. זכויות קהילות הלהט"ב ודברים כאלו, אין במצרים את הבעיה הזאת בכלל. בקהיל. כלכלה המצרית קבוע על קצה המצוק שממנו יש רק נפילה. סמוכה על השולחן האמריקאי. בשביל לשרוד אין כמעט בחינה ששליש מהמצרים חיים בשכונות לא מתוכננות. זאת אומרת, זה קיבוצים על גזי שהם חיים בתוכם, או פחים שגרים בתוכם, בלי ביוב, בלי מים זורמים, בלי חשמל, בלי טלפון, בלי כלום. חיים ככה מחוץ לעיר, בשכונות, באזורים שהעירייה לא מסייכת אותם. זה שליש למצרים חיים ככה. פה עם שני אנשים ככה חיים. כל המדינה הייתה משתוללת. איך אדם יכול לחיות ככה? אוקיי, אחרי כמה גרים בבתי קברות, כי שם השכנים שקטים. ולכן הם מקנאים בישראל, ולכן השנאה שלהם, וזה לא קשור למניעים דתיים ולהיסטוריה ולתרבות. זה גם וגם וגם. תשכח שמצרים, קורת הזמן, כאום הדוניה, הם העולם. ערש התרבות האנושית. הפרעונים, גבו, מה שרואים בכל כתב החרטומים אחרי שפוענח לפני 150 שנה. אז המצרים רואים את עצמם כנצר לתרבות עתיקה, תרבות מפותחת, תרבות קשירה, תרבות רצינית. והנה באים אלה היהודים, פתיתי קהילות יהודיות, ממזרח וממערב, מצפון ומדרום, אפילו שפה משותפת אין להם. אפילו שפה, מה זאת אומרת? אלה מדברים יידיש, אלה מדברים אנגלית, אלה מדברים ערבי, בלהקים שונים, אלה מדברים לדינו, הם לא יכולים אפילו לתקשר אחד עם השני. והם מקימים פה מדינה חזקה, מדינה איתנה, מדינה מתפקדת, מדינה שכל הערבים היו רוצים לעבור אליה, אילו רק יכלו. אז הם מקנאים. כן. שזה מעניין, שהם רוצים כביכול לחיות במדינה מערבית, עם דמוקרטיה, עם תנאי ללהט"ב, עם כל הדברים האלה. תראה, להט"ב זה תלוי בגישות של אדם. אדם מסורתי לא אוהב את זה. לא אוהב את זה, אבל חילוני, ערבי. אדם ליברלי אומר, שמע, מה אכפת לי? בדיוק, מה אכפת לי? אתה הרי אמרת מקודם שגם לנוצרים יש להם איזה משהו כזה. אז הם משתפי פעולה עם האירופאים, זה לא נראה שהם נגדם. עד שהם מגיעים ומאגרים ועושים גם שם פיגועים. מה שקורה זה שבאירופה, האירופאים איבדו את הרצון לחיות כתרבות. אין להם שום עניין להנחיל את תרבות עמי אירופה, צרפת, בריטניה, בלגיה וכו'. אין להם את זה, הם לא דואגים למחר, לכן לא מביאים ילדים. מהממוצע של 1.3, 4, משהו כזה, ברוב מדינות אירופה.
המערבית, ברוסיה זה 1, או פחות אפילו. זאת אומרת שהם איבדו את הרצון הקולקטיבי, כן. לקיים את החברה שלהם. תראה, יש איזה ספר חשוב שפרסם דגלס מארי, המוות המוזר של אירופה. נכון. יצא בהוצאת שיבולת. אבל אני שואל על היחס הערבי. זאת אומרת, מבחינתם נוצרים, הם מוקצה כמו יהודים? בעיקרון כן. בעיקרון. למה בעיקרון? לא, כי דינם של הנוצרים והיהודים הוא זהה כאהל דימה, כבני חסות. אוקיי, אבל מציאותית היחס אל היהודים ואל הנוצרים היום הוא אותו דבר? זאת אומרת, את שניהם הם רוצים למחוק ושניהם קוראים לזה? מה שרוצים זה דבר אחד, מה שעושים זה דבר אחר. זהו, כי ישראלי זה מרגיש שהיחס אלינו... ישראל נתפסת כמדינה חלשה יותר, פגיעה יותר, טרף קל יותר לטרוף, ולכן בשלב זה הם עוזבים את אירופה, ונלחמים נגד ישראל, עם כל ה-BDS וכל הדברים הללו. ביום שיסיימו את אירופה, השתלטו עליה, אז... אבל הם משתפים פעולה עם אירופה. זאת אומרת, יש הרבה לחיצות. הם משתפים פעולה, כיוון שהם רוצים ליהנות מהטוב האירופאי, מהעושר האירופאי, להתבסס באירופה, כדי לקחת את אירופה. הבנתי. זאת אומרת, היחס לישראל... אבל זה מה שעשה מוחמד, נביא האסלאם. מה זאת אומרת? תראה, הוא היגר, ההיג'רה, ממכה למדינה ב-622 לספירה. לקח לו שנתיים, פחות משנתיים, והוא הפך להיות לצ'יף של מדינה. שופוני ואפסיות. זאת אומרת, הוא נהיה מנהיג. מה הם לומדים מזה? תהגר, ותהפוך, והגירה פותחת בפניך את כל העולם. אז ההגירה היא לא רק לאנשים מוחלשים וחלשים שקשה להם, אלא גם לאנשים לכתחילה דתיים שאומרים, זה הדרך של מוחמד, זה אני אעשה לכתחילה, כאילו לא בדיעבד. זה בעדיפות, אבל אם לא, אז תשלח את המסכנים, את המובטלים, פליטי המלחמות, הם יתבססו שם. אתה השייך כאילו, תשלח את כולם, יש לך אינטרס. הם יתבססו, אם אתה מוביל להם גם את ההתבססות, אז זה ודאי טוב. הבנתי. וברגע שהתבססו, הם יתחילו להכתיב את התנאים שלהם לכל האחרים. וזה מה שקורה. יש עכשיו גל ימני באירופה. זו תגובה מאוחרת מדי, קטנה מדי, חלשה מדי, ואני בכלל לא בטוח שהיא יכולה... כן? אתה חושב שזה ימשיך בכיוון הזה? השאלה היא פה, בסופו של דבר, דמוגרפיה. האם הימין האירופאי, יש לו יותר ילדים מאשר השמאל האירופאי? אני בספק. אבל כדי לענות לשאלה, אם הימין יביא הרבה ילדים כדי לפצות את האומות, גם על העבדות של מלחמת העולם הראשונה והשנייה, כי נהרגו הרבה מאוד אירופאים, ואלה שנהרגו לא יהיו להם ילדים. אז הימין האירופאי, עם כל הכבוד, הוא לא מביא יותר ילדים מהשמאל. עד כמה שאני מבין בסטטיסטיקה. אז אין לו באמת תרופה. אבל הקונסרבטיבים הם לא יותר, כל החוות, כל הטקסס, כל האלה, אין להם יותר, שזה לא אירופאים, אבל אין להם יותר ילדים? בארצות הברית אולי, תראה, ארצות הברית, אל תשכח, היא הרבה יותר דתייה מאירופה. אירופה היא אתאיסטית היום ברובה הגדול, אני מדבר במערב אירופה. מגרמניה מערבה. אירופה היא אתאיסטית. אפשר לדבר על המורשת האתאיסטית של הקומוניזם, שהנחיל את האתאיזם לעמי אירופה המזרחית. זאת אומרת, אלה... אתה רוצה שהם יותר דתיים ממערב אירופה? אתה יכול לדבר על דתיים אולי בפולניה, אצל הקתולים של פולניה. אבל הרבה מאוד נהיו עמים חילוניים. אז לכן היום אירופה בגדול הולכת ומאבדת את הדתיות שלה. היא נוצרית, כי אין להם דת אחרת, אבל הרבה מאוד אנשים יגידו לך, אני בן בלי דת, אני אפילו לא נוצרי. הם יודעים על הנצרות, אבל זה הגישה שלהם, שהדת הנוצרית כבר עשתה את שלה, והגיע הזמן להיפטר ממנה, כי מי בכלל מאמין שיש ישות שאי אפשר לראות אותה. כן, הבנתי. אז אתה הגעת לזה שאתה הולך ומתראיין ברשתות הערביות האלה. איך הגעת לזה? הם פנו אליי. אני חייב להגיד, באמת, הראשון שפנה אליי להתראיין בתקשורת הערבית, זה עיתונאי ישראלי, קוראים לו סלים שחאדה. הוא היה עיתונאי ברשות השידור, אז הייתה בטלוויזיה בערבית, והוא גם היה ב-BBC, היה שליח של ה-BBC, הבריטים.
והוא יום אחד הציע לי לדבר ברדיו של ה-BBC, להתראיין שם על דברים שקורים בישראל. וידעתי ערבית פסיבית, ערבית שאני קורא או שומע. לא היה לי ניסיון בערבית אקטיבית. זה ידע יותר גבוה בשפה. אז ניסיתי, וראיתי זה עובד. מצליח להתראיין, מצליח לתקשר. מצליח לחבר משפט, תראה, צריך לחבר משפט נכון, שהוא גם נכון מבחינה תחבירית, גם נכון מבחינה שהוא קצת קוהרנטי. זאת אומרת שיש קשר בין הדברים, ואתה לא משאיר דברים בזה. ואתה צריך גם להכיר את העניינים, כדי לדעת על מה לדבר ומה לומר. מתי זה קרה? מתי זה התחיל? כשהשתחררתי מהצבא, ב-1995. אז היה לי הרעיונות הראשונים. בהמשך, סלים שחאדה, שהיה כאמור ברשות השידור, הביא אותי לטלוויזיה של רשות השידור בערבית. זה ששידרה בערוץ 33 כמדומני. וראיתי שזה עובד. ראיתי שזה קולח. וברגע שאתה מדבר נכון, אז שואלים אותך עוד שאלות, ואתה נותנים לך עוד רעיונות והכל, כי הביצוע, לא רק התכנים, אלא גם הביצוע, היה בסדר, כי אני מקפיד על הדקדוק, כמו שצריך, אוצר מילים, שיהיה נעים לאוזן, וחשוב מאוד להשתמש בדימויים או בפתגמים. זה התקשורת הערבית מאוד מאוד אוהבת, אם אתה מצליח להשחיל ביטוי יפה, או להביע רעיון מסוים, מצוא ביטוי, בלי לברבר יותר מדי, ואתה עושה זה נכון. זאת אומרת, אתה לוקח את הביטוי הנכון למקום הנכון, בלי לראות, כי אתה מכיר בדיוק את הניואנסים של כל ביטוי, ואתה גם יודע איך לתפור אותו, מבחינה תחבירית, לתוך המשפט. אז אם אתה עושה את זה נכון, אז מצדיעים לך. כי אתה עושה את זה בערבית ספרותית, שלא הרבה ערבים מדברים בה. אז מה המטרה כשאתה הולך לתקשורת הערבית? אתה מנסה לשכנע את הפאנל, את הצופים? כאילו, לאן זה? להתמודד מול פרופגנדה אנטי-ישראלית ואנטי-שמית. ויש סיכוי לשכנע את הציבור הערבי בביתו, בסוריה, בקטר? תשמע, בוודאי שיש אנשים, אם אתה מדבר באופן הגיוני, או באופן רציני, אנשים שומעים את זה, מפעילים את ההיגיון, ויש להם. כן. הם אומרים, וואלה, בן אדם צודק. אתה מרגיש שהיה לך השפעה? שהצלחת לשנות דעות? אני יודע את זה. בנושא מאוד מסוים, אני לפני, לא יודע, 20 שנה, התחלתי קמפיין בנושא אל-אקצא. שאל-אקצא בעצם הוא לא בירושלים, זה על פי המקורות אסלאמיים. אל-אקצא, מסגד אל-אקצא הוא במקור, במקום שנקרא ג'ורענה, על יד מקה. ואני קידמתי את הנושא הזה. הצטטתי ברשת X, בפייסבוק, כל מיני מקומות. ואנשים ראו את זה, ואפילו עשו קליפים נגדי, כדי להוכיח שאל-אקצא זה בירושלים. זאת אומרת, הקמפיין הזה בהחלט, כי תחשוב כל אחד שרואה או את מה שאני כותבתי, או את התגובה, אז הוא יכול לקרוא ולהפנים את זה. יש שם מאות אלפי, אם לא מיליונים של אנשים שראו את הקליפ הזה. וזה הנה לך, ככה אתה משפיע. בעיקר באמצעות המדיה החברתית. כי היום נערים, נערות, אין להם שום עניין לשבת מול טלוויזיה. הם רואים את הכל כן. המטרה הגדולה היא להשפיע על הציבור הערבי? בארץ ובחול, כן. על הציבור הערבי. זאת אומרת, כאילו אתה מתראיין גם בעברית, גם בערבית. ערבית ואסלאמית. תראה, מצד אחד אני רוצה שישראלים יבילו יותר את העולם שמסביבם. מצד שני, אני אדבר עם העולם שמסביבנו, כדי לשכנע אותם בזכות הקיום של מדינת ישראל. כן. זה שאני מדבר על זה באופן מפורש. תראה, אתן לך עוד דוגמה. בתקשורת הערבית, נהוג לומר ממשלת תל אביב. תל אביב החליטה, היחסים בין תל אביב ווושינגטון, הכל תל אביב, שלהם כבירת ישראל. ולכן אומרים תל אביב. הייתה תקופה שלא עשיתי מזה עניין, שכששאלו אותי מה אומרת ממשלת תל אביב על הנושא הזה, עניתי. אבל לפני כמה שנים החלטתי שאני לא עובר על זה לסדר היום. אם מראיין ערבי שואל אותי ממשלת תל אביב, אני לא באדיבות, אדוני, אין דבר כזה. הבירה שלנו זאת ירושלים, שנקראת בערבית אל-קודס. ואם תשאל בצורה נכונה, אני יכול לענות, אני לא יכול לענות לשאלה הזאת, שאתה מתייחס לירושלים כתל אביב.
ולפעמים מתעצבנים. מתעצבנים? כן. כי מה? כי ההורים ירושלים לא שלכם. כי אני מנסה לגרום לו להגיד משהו שכנגד האתוס הערבי. אז מה שהם אומרים ממשלת ישראל. שזה אין לי בעיה. שיגיד ממשלת ישראל מלכתחילה, אבל לא ממשלת תל אביב. כן. יש ציפייה כלשהי, אבל שהם מתישהו יכירו בקיום. כאילו אנחנו רואים את זה משהו שקורה? לאט לאט אבל הוא קורה. כן? אנחנו רואים מגמה כזאת? תשמע, יש לך, עובדתית יש לך שלום עם כמה מדינות ערביות, קיבלו אותנו, אומנם לא בעבר גדולה ולא בשמחה גדולה, ולא בחיבוקים ולא בנשיקות, אבל בסופו של דבר יש לנו שלום, אומנם קר, עם מצרים וירדן, עם כל מיני איומים כאלה ואחרים של מצרים, יש לנו עם האמירויות. עם האמירויות שלנו הכל חלול, זאת אומרת נורמליזציה, כן. וגם בחריין וגם מרוקו, זה תוספת משמעותית מאוד. ששם זה שלום קר? עם מצרים וסעודיה, עם מצרים וירדן, לא מצרים. עם מצרים וירדן יש לנו שלום קר. נכון, עם האמירויות? שלום רותח. שלום רותח. וגם. וזה, מה, זה מערת מרדכי? זה מעובדה שהם לא רואים את ישראל מבעד לחור המנעוש של האסלאם. האסלאם שלהם זה אסלאם של תורה ומצוות, זאת אומרת קוראן ומצוות, וזה הכל. לצום ברמדאן, לעלות ברגל למכה, להתפלל 5 פעמים ביום, זה האסלאם שלהם. הם לא שוקלים הכל כמו חמאס. הם לא יתנו לך לעולם שמדינת ישראל אין לה זכות קיום. באמירויות, הם חושבים מבחינה אחרת. אז מה זה? החשיבה האסלאמית שלהם שונה. באיזה מובן? למה היא שונה? כאילו זה דת, כאילו זה רפורמים קונסרבטיביים? לא. כל האסלאם זה קשת רחבה מאוד, 180 מעלות. מדאעש, שישחטו אותך כי אתה מתפלל בנוסח לא טוב, לא נכון, ישחטו אותך, עד לאנשים שלא בכלל מהאסלאם. אוכלים כל מה שמגיע לצלחת ושותים כל מה שנשפך לכוס. כולל אלכוהול וחזיר, אוקיי? יש כאלה הרבה מוסלמים. וכל המוסלמים הם פרוסים על קשת מלאה, מקוטב עד קוטב, של מי הקיצוני ביותר ועד הטולרנטי ביותר, שלא אכפת לו מכלום. כן, אבל סתם רמה דתית, כמו שאמרת עכשיו. רמה דתית יש גם בארץ. רמת הקפדה, הייתי אומר, על המצוות, שהיא מלווה להקפדה בהיבט הלאומי, כאילו הנקודה היא שהאמירויות הן פחות דתיים. כן. מעניין. כי יש את הפתרון... לא, למרות שהם מתפללים 5 פעמים ביום. הדתיות שלהם מתבטאת באופן אחר. לא באמצעות טרור וג'יהאד, אלא באמצעות תפילה וצדקה. הבנתי. יש את הפתרון ששומעים אותו, התחיל לשמוע אותו בתחילת המלחמה של הרב שרקי, שהוא התחיל ללכת לדובאי, לכל המדינות האלה, מתוך איזו אמירה שיש שם זן מסוים של האסלאם, שאותו רוצה לפתח, שהוא באמת יכול להכיר ביהודים, ביהדות, כדת לגיטימית, ומתוך זה, אתה מכיר? אתה שמעת על זה? שמעתי על זה, אבל אני לא חושב שיש לזה תוחלת, בגלל סיבה מאוד פשוטה. גם האמירויות, הם מכירים את החומר הדתי. הוא חומר מסוכן גם להם. ולכן לבוא ולהגיד שבערב, כן, או בכל ערב, הם יוצאו לראות בית כנסת, מתנוסס, תפילות, בכלל לא בטוח. יש באבו דאבי, יש את המרכז של 3 הדתות, מרכז הסובלנות, יש שם גם בית כנסת, גם בית כנסת יש לו גם בית מדרש וגם מקווה, ויש שם כנסייה ויש שם מסגד, כולם אותו גובה, כולם אותו גודל, כולם אותו ייצוב של בטון ועץ, ממש מדהים, מקום יפה מאוד, ומושקע מאוד, מתוך סובלנות לדתות אחרות. באבו דאבי, השלטון מימן, נתן קרקע, ובנה בסופו של דבר, את המקדש של ההינדוס, שעובדים באמירויות. מקדש הינדי, זה עבודת אלילים מדאורייתא, גם באסלאם. יש סיכוי, אז שמה שקורה בדובאי ובמדינות האלה, ששם מסתכלים עלינו בצורה יותר חמה, התפשט לשאר העולם הערבי? כן, לדעתי, דאעש גרם להרבה מאוד אנשים, חלק לעזוב את האסלאם, חלק לעזוב את האסלאם הרדיקלי, בגלל שהם לא רוצים את הבלגן. ויש תהליך שהעולם הערבי מתחמם כלפי המערב. תראה, זה תמיד תהליך כפול ומנוגד. זאת אומרת, יש אנשים שנפלו ברשת,
והם תומכי המערב, רוצים לחקות את המערב, לא רק בכלים אלא גם בערכים, ורואים את עצמם כמערבים, מדברים אנגלית או צרפתית, וחיים חיים מודרני. אבל כאשר חלק ניכר מהאוכלוסייה הולך לכיוון הזה, חבל האחר רואה את זה, הוא אומר, סליחה, צריך לעצור את זה. זה שחיתות, זה נורא והיום. ואז הם צמדים יותר אל הדעת. החברה היא תמיד נדנדה כפולה. כשנדנדה אחת הולכת משמאל לימין, נדנדה אחרת, כדי לאזן אותה, הולכת מימין לשמאל. זה לא תמיד נשאר מאוזן, יש מגמות כלליות. לא, אבל תמיד תנועה בכיוון אחד, תוליד תנועה בכיוון ההפוך. אתן לך דוגמה נורא פשוטה. בשנות ה-80 הופיע ש"ס על העולם הפוליטי שלנו. זה חבר'ה צעירים, יוצאי מדינות המגרב, זאת אומרת, מרוקו. חדורי תחושת שליחות, שלא חוו את 48 ולכן עוד העלייה לארץ, הם נולדו בארץ ברובם. וחבר'ה שלמדו בבית ספר שכולם שווים, והם הולכים תחושה שמגיע לי, ולכן הם פרצו כש"ס, וזה הצטייר בקרב גופים או ציבורים ליברליים, חילוניים, כאלה שהם מנוגדים מבחינה התפיסות שלהם, וזה הקים את שינוי. מפלגת שינוי של טומי לפיד, שהייתה מפלגה אנטי דתית במוצהר, כי הוא ראה מה שקורה שם עם הדתיים. אז נראה לך, תזוזה של חלק מהציבור לכיוון הדתי, גורמת בצד השני לתנועה להיכנס מתחת למשהו שהוא לאומי. ראיתי אומר שזה בטווח הקצר, ואם אני לוקח קצת אחורה, מסתכל באיזה מבט יותר מעוף הציפור, אז אני יכול לראות שהציבור הישראלי, יש ממש מגמתיות, עם השנים ביותר ימני קצת, לפעמים לא, אבל בגדול אני כן יכול לראות מגמות כלליות אצל הציבור. שאלה של הציבור הערבי, האם אני יכול לראות אצלו מגמה כזאת, של התקרבות למדינת ישראל, למערב? מבחינת דפוסי חיים, מספר ילדים, סוג הרכב, סוג הדיור שאדם גר, איפה הוא מבנה את החופשות שלו, מה הוא רוכש, מה הוא לא רוכש, סגנון חיים. במגזר הערבי בישראל, אזרחי ישראל הערבים, הרוב הגדול הם ישראלים מרוב. ישראלים מרוב. איפה הבעיה? הבעיה היא במה שנוגע לערכים. מה התפקיד של המדינה, האם המדינה יש את צמיחת גאולתנו אצלם, או ההפך, כי בסך הכל הם חברו נקמה. יש שאלות שהן עקרוניות, שהן בעייתיות מאוד מבחינת המגזר הערבי. נכון, כולם רוצים רכב 4x4 עם אווירות גבוהה, שזה בדיוק כמו הישראלי, זה ללכת לים כנרת, לנפנף במנגל. זה הם עושים גם בחגים. זאת אומרת, זה מבחינת האופי של החיים, רובם הגדול של הערבים בארץ הם ישראלים לחלוטין. למה שנוגע למהות המדינה, עניינים שקשורים לביטחון שלה בוודאי. שם אתה מוצא אותם מאוד פלסטיניים. אתה לא מרגיש שיש מגמה בעולם הערבי של התחממות כלפי יהודי? אני לא יודע איך לבדוק את זה. אפשר יהיה לראות את זה, אם כתוצאה מהלחץ של טראמפ, יהיה משל זה של האמירויות בסעודיה. זה משל זה של האמירויות, עכשיו עשו איתנו שלום לפני כמה שנים. זה משהו שלא היית יכול לחלום עליו לפני 20 שנה. ככה מסברים לי. כן, זה היה בהחלט מפתיע ומרענן. אפשר לחלום על איזשהו חזון אחרית ימים כזה, שבו כשהנכדים שלי יהיו, כבר יקבלו את מדינת ישראל, או שאני כאילו סתם שוגע בהזיות ושגיונות. תראה, קשה לי מאוד לדבר על העתיד. כי יש במזרח התיכון הרבה מאוד משתנים שהם חופשיים. זאת אומרת, כל אחד, התפקיד של סין, מישהו בכלל חושב על זה? מתברר שהמדינה הזאת מניעה הרבה מאוד דברים במזרח התיכון. מישהו יודע האם תקטר תמיד תממן טרור ודברים כאלה? לא בטוח. אולי מישהו יעשה משהו כדי לקחת להם את הרכוש או משהו כזה. המגמות במזרח התיכון לפעמים הוא כל כך מנוגדות. תראה, ביידן מוביל מגמה מסוימת. טראמפ, אפשר להשוות את המדיניות של טראמפ לזו של ביידן? ממש לא. לכן מדינת ישראל היא מדינה שהיא די מורכבת מבחינת העניין הזה.
כי מצד שני, הפוליטיקה והבחירות הן די קבועות. בשנים האחרונות. לא, כבר בהרבה עשרות שנים. אנשים מצביעים לפי המודל, לפי הרקע, לפי הגובה, לפי... כשאתה מתראיין בתקשורת הערבית, אתה מרגיש שמתייחסים אליך אחר בגלל שאתה דתי? כפקטור? לא הסיפור הדתי, אלא הסיפור בגלל שאני יהודי. בגלל שאני יהודי, אז הם מקבלים יותר טוב שיורדים עליי. מוכנים לקבל ביטויים לא ראויים, אם זה מופנה אליי, במידה מסוימת. מצד שני, אני די מרגיש סתימתיו. יש לי ויכוח עם מישהו בתקשורת הערבית, אז המנחה בדרך כלל לא יאפשר לי לרדת עליו. אז מה עושים? מתעקשים. אתה מרגיש שאתה מצליח? אין ברירה. בזה שהם מזמינים אותי עוד ועוד. מראה שאתה יכול להעיר להם, מקבלים, אבל או שאין להם מתראיינים אחרים, שגם זה יכול להיות. כאילו לומדים ערבית. תראה, מספר הישראלים שמסוגלים לעמוד מצלמה ערבית ולדבר לעניין, הוא משהו כמו 10. יש קבוצת וואטסאפ של כולנו. אנחנו מתעדכנים כל הזמן, אבל זה פחות או יותר. 10 לדעתי, 12. לא, ולא במעבר לזה. אז כשאתה מתראיין איתם, מה הדבר שהכי מצליח לעצבן אותם? הייתי אומר, איזה תשובה הכי מצליחה בוויכוחים? כשאני מעליב אותם. אתמול היה לי איזשהו ויכוח עם מצרי, בערוץ ארטי, פרשה טודיי, בערבית. ודובר על המצב, הכנס לסיפור הכלכלי המצרי. ואמרתי שמצרים קבוע במצב של על השפה, שממנה אתה רק יכול ליפול לתוך פשיטת רגל, ולכן מצרים היא מדינה קבצנית. הם מאוד לא אהבו את זה, לא הבן אדם ולא המנחה, שאמרתי, אבל זה המציאות. להגיד להם דברים שהם לא מקובלים עליהם, מעליב אותם. מצרים קבצנית זה לא טוב. ברעיון ההיסטורי שהיה לי ב-2008 עם ג'מאל ריאן, ראש אל-ג'זירה, באל-ג'זירה, אמרתי לו שאנחנו היינו בירושלים לפני 3,000 שנה, כשאבותיכם, אבות המוסלמים, האסלאם הוא בין 1,600 שנה, 1,400 שנה בלבד, כשאבותיכם עדיין עבדו אלילים ואליות, שתו יין, וקברו בנות בעודם בחיים. זה מה שהיו עושים על פי הסיפור שלהם, הערבים לפני האסלאם. אז אמרתי, אנחנו בירושלים עבדנו את האל האחד והיחיד, כשאתם שתיתם יין, קברתם בנות בחיים, ועבדתם אלילים ואלילות. אז אנחנו צריכים להקשיב לכם על ירושלים. אז הוא נורא התעצבן, למה אתה מעליב את מה אני מעליב? לא מעליב. אני מצטט מספרי ההיסטוריה שלכם, לא שלי. מה שאתם כותבים על עצמכם, כי לפני האסלאם היו עושים את הפרקטיקות הללו. אז תראה, הם מאוד לא אוהבים את האמת. הם מאוד מאוד לא אוהבים את האמת, כי אם אתה אומר להם את האמת, זה מביא להם את הג'ננה. מה באיזו רשות אתה מספר את האמת, מה שקורה אצלנו? תראה, אתמול בוויכוח שהיה לי בארטי, אמרתי לצד המצרי, שהוא כל הזמן היה נורא נגדי. כל ישראל מדינת הכיבוש. דוגמה. אז אמרתי לו, תשמע, אתם 110 מיליון בני אדם, שליש מכם גרים בעשואיית, מה שנקרא. שכונות לא מתוכננות. שכונות שעשויות מארגזי קרטון, ומליפטים, ומכל מיני, מה שמוצאים ברחוב, חלקי עץ, חלקי ברזח, מתכת, בלי מים, בלי חשמל, בלי ביוב, בלי שירותים מינימליים. שליש במצרים, משהו כמו 36 מיליון בני אדם. ככה הם חיים, במצרים. שיש כאלה שגרים בבתי קברות, כי שם השכנים שקטים. מצוקה נורא ואיומה. אם פה בארץ שני אנשים היו ככה חיים, אז כל המדינה הייתה על הרגליים. ולכן, תראה, גם הציבור שם הוא פטליסט, זאת אומרת, הוא מאמין בגזירת גורל, שאם אתה נולדת עני, אתה תהיה עני עד סוף חייך, אין לך מה לעשות עם זה. אז אני הייתי משער שבגלל שהמנטליות הערבית, לפחות שאני הבנתי אותה, היא יותר דתית,
אז זה שאתה דתי, עוזר לך לדבר כביכול בשפה שלהם, וכביכול אם אתה היית חילוני, והיית מתראיין שם, אז לא היה לך את ה... זו, מה שאני יודע עליהם, הוא יודע מהמחקר, בלי קשר להיותי דתי או לא. לא, זה שאתה אומר, אנחנו גם עבדנו אותו לא שם, זה... טוב, זה ניואנס פנים יהודי. זה לא משהו שאצלם לדעתך מתבדה? והדיבור אליהם? תראה, הם חוששים, אמרתי לך, משיבת היהדות לחיים. זה שפה יש יהודים שומרי שבת, זה מבחינתם לא טוב. כי היהדות חוזרת לחיים, כי היהדות של תורה ומצוות, של הקפדה והכל, זה לא מתאים להם. זה מה שמפריע להם? מצד שני, יש ערבים מסורתיים, שמאוד מעריכים יהודים מסורתיים, כי בסך הכל הלכות צניעות דברים כאלו די דומים, והם מאוד לא אוהבים יהודים ליברליים, שבאים ועושים להם שם בלגן. תראה, לפעמים כל מיני פעילי שמאל, באים להפגין יחד עם ערבים. והיה בקיץ, אתה יודע, הבנות הישראליות לא נפשות מי יודע מה, כי חם, בחורה שם לא הולכת ככה. מכנסיים קצרים, או חולצה קצרה, דברים כאלה. קופיות, שאצלנו זה בסדר. וכשישראליות מגיעות ככה להפגין שם יחד איתם, הם מאוד לא אוהבים את זה. מאוד לא אוהבים את זה. היחס שלהם לימין בישראל ולשמאל בישראל הוא שונה? אתה לא יכול להכליל. יש כאלה שבשעתם הימין זה נורא והיום, כי הימין הוא באמת נלחם למען הארץ, נלחם למען היהדות, ומבחינתם זה לא טוב. יש אנשים, אני מעדיף לדבר עם אדם דתי, כי יש לנו איזשהו גורם, יש לנו מכנה משותף תרבותי. כל השאלה היא מה הגישה. אם הגישה שלך היא שכל היהודים לא בסדר, אז כל היהודים לא בסדר. ויש כאלה. מצד שני, יש שאומרים, היהודים, אין לי שום בעיה עם היהודים בעיקרון. אני מעדיף לשבת עם אחד שיש יראת אלוהים על פניו, ולא לא. ואתה מרגיש שיש הבדלים בין התקשורת הערבית לתקשורת הישראלית, או המערבית, לצורכנו? תקשורת ערבית זה משהו אחר. תראה, יש לך איזשהו ויכוח בתקשורת אמריקאית, אירופאית, ישראלית פחות. אתה יכול לתאר את זה כפינג פונג שולחן. יש כללים, שולחים את הכדור, יחדיר, דרשת, טוב, לא. התקשורת הערבית זה היאבקות חופשית עם כיסאות ושולחנות מברזל. התקשורת במערב היא עדינה, היא נחמדה, כמו פינג פונג שולחן. מחליפים את הכדור, לפי הכללים הכל טוב. התקשורת הערבית זה היאבקות חופשית, אלימות דיבור, אלימות בביטויים, לפעמים גם אלימות בתוך האומפל, זורקים אחד על השני כוסות, מים, שופכים. כן, יש הרבה כאלה אירועים בתקשורת הערבית, מה שאתה לא רואה בתקשורת הערבית. יש שם אמוציות, לפעמים אנשים קמים באמצע הזה, הם מתחילים לקות אחד את השני, מול המצלמות. הציבור הערבי הוא אמוציונלי יותר? לגמרי, ברור. תראה, מצד אחד הוא דברים לא מחצינים רגשות. בעיקר באלה שבאים מחצי האי ערב, רקע בדואי. כי אצלם מי שמחצין רגשות זה בחורו, נשי. אם אתה גבר, אתה שומר על פוקר פייס. גם אם מולדים לך על אסון לא נורא שקרה לך, אתה שומר על קור רוח. זה התפיסה. בסדר, זה איזשהו מאפיין תרבותי. שאתה לא יכול להתרגש ולהשתולל, זה נראה רע. אז הם כאילו יותר אמוציונליים, מצד שני כן יותר מצניעים. הם, האמוציות בפנים. אז כשהם רבים באולפן וזורקים כיסאות? זה, כשאתה מרגיז את השני יותר מדי, אז צריך נקמה. צריך נקמה. זה נקמה. וזה קורה זה דבר כאילו שגרתי. כן, תשמע, במקומות אחרים היו שולפים נשף, והם יכולים לראות אחד בשני. בלבנון אנשים יורים אחד בשני בגלל שחתכת אותו בדרך. יראו בך. מאז השביעי באוקטובר, היחס של הערבים אצלנו, אתה מרגיש שהוא השתנה? של הערבים? בתוך מדינת ישראל? לא. בחוץ. העולם הערבי? כן. הרוב הגדול, מה שאני רואה ברשתות, ואני חבר בלא מעט קבוצות וואטסאפ ערביות, הרוב הגדול התנפחו לו בלוטות הג'יהאד. הביטויים נגד ישראל חמורים יותר, קשים יותר, כי 7 באוקטובר נתן להם תקווה שישראל הולכת להימחק. החטיפה הנוראה של כל כך הרבה ישראלים
עודדה אותם מאוד. העובדה שצה"ל לא נכנס מיד, לקח לו 3 שבועות עד שצה"ל נכנס לעזה, כי לא היה תוכניות. ההססנות הישראלית, הקש בגג שהיה כל השנים, המשפטיזציה של המלחמה בישראל, כל הדברים האלו גרמו לישראל תדמית חלשה, שלא לדבר על עצומות הטייסים, ולוחמי סייבר, ולוחמי 8200, ולוחמי פה ולוחמי שם, שהודיעו שלום לא מתגייסים למילואים, או לא משרתים, לא מתנדבים למילואים. זה עודד אותם מאוד, שישראל הולכת ומתפרקת מבפנים. ההפגנות כל שבוע, חסימות הכבישים, זה עודד אותם לצאת למלחמה בצורה לא נורמלית. זה היה מדובר, ההפגנות? ברור. ברור, הם חושבים שמדינת ישראל מחסלת את עצמה, וכל מה שצריכים, זה עוד מכה אחת שהיא תעוף לעזאזל. מעניין. ואחרי שהם התחילו להפסיד במלחמה? כשהמלחמה התחילה זה, ההתפכחות מגיעה מאוחר יותר. נכון שיש היום הרבה שמאשימים את חמאס במה שהם עשו. יש התפכחות? זאת אומרת, היום מה היחס למדינת ישראל? כן, יש התפכחות. אנשים מדברים על זה. מצד שני, הרצון להתנקם בישראל גדול יותר. גדול יותר. אחרי שהם שם אומרים שנהרגו להם, לא יודע, 40,000 איש או משהו כזה. זה אומנם תגובה ישראלית ראויה, אבל הם רואים בזה מוגזמת. מבחינתם עכשיו להתחזק ולעשות עוד מלחמה. כן, הם מבחינתם צריך לחסל את ישראל. מצד שני, אל תשכח שישראל מוכיחה שוב ושוב מה שעשתה בלבנון, ואל תשכח שהמלחמה עם לבנון או עם חיזבאללה גרם בעצם גם להפיל את אסד. כי כשחיזבאללה נחלש, אז הג'ולני וחבריו יצאו מהקומקום. אז מה זה אומר? יצאו מהבקבוק. אז מה זה אומר אלינו? זה אומר שישראל מתחילה עכשיו תשמע, ברשת X, כשמישהו כותב לי, ואני שם פעיל, יש לי לא מעט 56,000 או משהו כזה, של עוקבים, זה הרבה. אדי כהן יש לו פי 20, אבל כשמישהו ככה מנסה, אני אומר לו, שמע, תיזהר, נשלח לך ביפר. וזה, יש לזה השפעה. זאת אומרת, ישראל פה הוכיחה את עצמה כמדינה שגם יש לה רעיונות, גם חושבת מחוץ לקופסה, גם פועלת כנגד, גם הצליחה להתחסל את סינואר ואת נסראללה ואת הנייה. שמע, הנייה, לחסל אותו בטהרן. זה דבר נורא והיום מבחינתם. ישראל מופיעה כל פעם כדבר לא צפוי וחזק ומשכנע ומחסל כשצריך. זאת אומרת, ישראל פה, לדעתי, במלחמה הנוכחית, שיקמה בצורה יפה, לא מושלמת, את כוח ההרתעה שלה. האם זה ימנע מהג'יהאדיסטים לפגוע בה? זה לא ימנע מהם. הם מפחדים מאיתנו? הם פוחדים מהעובדה שישראל, כשהיא מתעצבנת, היא מסוכנת. הבנתי. מזה הם פוחדים. הבנתי. כשאני עשיתי ויקיפדיה לפני שבאתי, ראיתי שפעם השתייכת יותר לשמאל, מה שהפתיע אותי מאוד, כי לא... כתוצאה ממלחמת לבנון הראשונה, ב-82, ואיך שהתנהלה, וראיתי מאחל המודיעין איך שמתנהלת, ואז מי שניהל אותה זה היה אריאל שרון כשר ביטחון, ורפול, רפאל איתן, כרמטכ"ל, ראש הממשלה בגין בכלל לא ידע מה קורה, או בהרבה מאוד דברים מכרו לו סיפורים, והשני חבר'ה הללו, שרון ורפול, ניהלו את המדינה בצורה נוראה ואיומה, ניהלו את המלחמה בצורה נוראה ואיומה, ולדעתי הם גרמו גם לעבודות מיותרות, ולכן החלטתי אז שאסור לתת לימין לגעת בשלטון. בינתיים, משנת 93, הסכמי אוסלו, שבהתחלה גם באמנתי בהם, גם לי התברר כמקח טעות, וזה נבע מכוונות זדוניות שהיה בשמאל. גם פרס, גם ביילין וגם כל האחרים, אמרו להם, הזהירו אותם, זה לא ילך לעבוד, זה לא עובד. אי אפשר להביא טרוריסט ולקוות שהוא יהיה שוחר שלום. אבל אמרת שגם אתה האמנת בזה. סליחה? אמרת שגם אתה האמנת בזה, בהתחלה. בהתחלה חשבתי שברגע האחרון, אם זה לא ילך נכון, אז רבין יעצור את זה.
אבל קרה מה שקרה, וזה לא קרה, והמשיכו עם זה. ולכן הבנתי כל הסיפור הזה של השמאל והשלום, זה פשוט נגמר להם הטיקט האחר של העבודה. כן, העבודה בישראל כבר לא מאורגנת, זאת אומרת, הרבה פחות מאורגנת, אין איגודי עובדים. ואם יש, אז יש שניים, והם חלוקים זה על זה, והרבה מאוד מקצועות אין בהם בכלל הסתדרות. אז זה תהליך שכבר התחיל אז בשנות ה-90. ולכן מפלגת העבודה ורעיון העבודה והשמאל ירדו לי מהכרטיס טווחים. משיקולים פרגמטיים כאילו. משיקולים שזה לא רציני. שאלה אחרונה, ונסיים את זה. מי רצח את רבין? נו, צריך ועדת חקירה אמיתית, שתקום ותחקור כל מה שקרה שם. אתה אבל מהקולות של אני אומר שיש יותר מדי עדויות, יותר מדי מסמכים, יותר מדי ממצאים, ויותר מדי סתירות, שעומדים נגד הגרסה הידועה. ולכן צריך לחקור את זה. כל אדם סביר צריך לדרוש את זה. איזה סיבה יש שהשב"כ מסתיר מסמכים, או לא משחרר אותם? זה לא רק שב"כ, זה הוועדה שבדקה את זה, שבדקה את סדרי ההבטחה. חלק מהמסמכים שלה הם סודי ביותר. למה סודי ביותר? אין שום סיבה. תראה, דיברתי על זה לאחרונה באיזשהו סרטון שהעליתי. לרבין היה כניסת כדור בחזה. לרבין, דלף, צילום רנטגן שלו, עם כדור בחזה למעלה. אוקיי. נו, מה אוקיי? אמיר היה מאחוריו. לא? לא, אבל אמרו שהשומר ירה בזה ופגע ב... אז אמרו כל מיני סיפורים. הבנתי. תראה, במשפט רגיל, אם אתה מביא בן אדם שלכל הדעות עמד מאחורי הנרצח, מאחורי גבו של הנרצח, ויש כדור בחזה, אז הבן אדם בדרך כלל יצא זכאי מצד הספק. כי אם הוא ירה בו אחרי שמי שירה בחזה, אז אולי הוא כבר מת, אולי הרג אדם מת. זה לא יפה, אבל זה לא מאסר עולם. כרמי גילון אומר לבן כספית, באיזשהו קטע שיש ביוטיוב, בן כספית שואל אותו, על הכדור בחזה של רבין. אז כרמי גילון אומר לו, אני לא יודע. והיה איזה ראש השב"כ, כרמי גילון. מה זה לא יודע? ראש הארגון, שתפקיד מספר אחד שלו זה לשמור על ביטחון המדינה, ועל האזרח מספר אחד, הלא הוא ראש הממשלה, שנרצח באירוע ציבורי, ראש השב"כ לא יודע איך הוא נרצח? אתה מאמין לזה? כן. עכשיו, לא רק זה, תראה, היה לו כדור בחזה. זה לא זירת קרב חטיבתי, שמיליון כלי נשק יורים במיליון כלי נשק, והכדורים עפים ממין ומשמאל, ואתה לא יודע מי ירה בך. זה זירה שכולה 10 מטר על 10 מטר, עם מספר מוגבל של אנשים, חמושים. כמה היו שם חמושים? 5? 10? 20? קח את הנשק של כולם, תבדוק בליסטי, תראה מי ירה. אבל היה איזה משהו כזה. אתה חושב שלא עשו את זה? עשו את זה. ברור שעשו. ברור שגם אחד הכדורים של השומרים. אני רוצה את זה רשמי. שיגידו לי מאיפה לרבין היה כדור בחזה, מי ירה את הכדור. אז אתה אומר קונספירציה בטוח יש פה? לא קונספירציה, יש הסתרה. הסתרה. ולמה שתהיה הסתרה? למה? לא יודע. אינטרסים, לא יודע. למה מסתירים מידע? אבל הייתי מבין שאותה ממשלה תסתיר מידע. למה שממשלות, זאת אומרת, היו ממשלות לכאן ולכאן, ימין ושמאל. בטוח זה היה באינטרסים של אחד. צריך ועדת חקירה שיכולה לחקור אנשים, לכפות על אנשים להעיד, כאשר לאף אחד לא ייפתח תיק פלילי. מספיק זמן עבר מאז, אנחנו לא נמצאים במצב שאנחנו רוצים להעניש אף אחד, חלק מהאנשים כבר עברו מן העולם. רק לחקור את האמת. חקירה אמיתית, עם יכולת, עם סמכות להעיד אנשים בעל כורחם, מבלי להפליל אף אחד. אדם לא יפליל את עצמו, אדם לא יפליל אף אחד אחר. תגיד מה קרה שם. ובראש ובראשונה, מי שהיה שם ממונה על המחלקה היהודית, מי שקראו לו חזי קאלו, הוא צריך לספר את כל מה שקרה שם. הוא כתב ספר לאחרונה, שאני... לא אהבת. לא ברור לי מה הוא כתב שם. גם לא טרחתי לקרוא. לא צריך ספר. תגיד מה קרה. טוב, אז תודה רבה מרדכי. בבקשה.